צ'ירוש! בזמן האחרון, העובדים התחילו לקפוץ עליי אחרי שעות העבודה. צ'ירושקה! צ'ירושקה! איך אני תמיד אומרת? מנהל טוב הוא קודם כל חבר. מי חבר שלה? Так זה פצלוחה שמה 70 בזק פייבר בובום. ג'יגה בכל חדר. רואים סרטים שעוד לא צולמו. פייבר טס כמו חמה על קרח. בול. אין צורך לדחוף, יש מספיק שירה לכולם. יש מספיק פייבר לכולם! מה זה פה? כנס אוכלי חינם? תחזירו לסופר! ועוזב זה פייבר בובום? Not necessarily. נעשה סופר בבית. זה שלי. למה לא פותחים פה עוד הבית? סליחה, אני רק שאלה. תגידו, אתם השתגעתם? זאת השאלה? כל זה בשביל פייבר בובום? היום בבזק כל אחד יכול שיהיה לו ג'יגה בחדר. באת לקנות או לבלבל את המוח? אז אני אלך הביתה, בזק תסדר לך ג'יגה בחדר. הוא יסדר לי בבזק! עם הבזק הוא יסדר לי! לא באמת! בזק מביאה לך